אתה יודע שזה עולה ליוטיוב, אבל תעשה את השיר רם, זה רוסי. שיר רם רוסי, ו... לא אמר, ורטושקס? תברוס, תני תברוס. ככה הוא שר לנו פעם. בוא נמיה, חרשות, תברוסקס. הופה, תברוסקס, תצטרפו אליי, תצטרפו אליי. תברוסקס. למה? ון, בוא נמיה, חרשות, תני תברוסקס. שוטה קרובה. חודשץ'. חודשץ', חודשץ', חודשץ'. גגדילה, בלט, גגדילה. אדיסודה. אדיסודה.